פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בג' אייר תשי"ח 1958 שלח ראש ממשלת ישראל דוד בן גוריון מכתב לגברת קמבליזזו מעמיקם, וכך היה כתוב בו: ממשלת ישראל שולחת לך בזאת המחאה על סכום של 100 לירות, לאות הוקרה ועידוד לאם בישראל אשר ילדה וגידלה 10 ילדים. תזכי, כך מאחל הבן גוריון במכתב, לגדל אותם לתורה, לעבודה ולמעשים טובים, למען המולדת והאומה, ותחזקנה ידייך. בהזדמנות אחרת, שבן גוריון התייחס שוב לנושא הילודה בישראל, הוא אמר את המילים הבאות: הגברת הילודה היא תנאי הכרחי לקיומה של ישראל. אישה יהודייה שאינה מביאה לעולם לפחות 4 ילדים, מועלת בשליחות היהודית שלה. לא פלא, חברים, שבאווירה כזאת נולדו שירים כמו ילדים זה שמחה, אלא שמאז עברו 70 שנה והרבה דברים השתנו. השבוע פגשתי אצלי במשרד את עומר. הוא סיפר לי שהוא בן 48, שהוא המאושר באדם, שיש לו כל מה שהוא חלם עליו, שהגיע הזמן לעשות משהו גם בשביל הנשמה. לכן הוא ביקש להיפגש. כששאלתי אותו כמה ילדים יש לו, עומר צחק ואמר שבשביל ילדים צריך קודם להתחתן. ואתה לא נשוי? ממש לא, אמר לי עומר. אני לא נשוי ואני גם על הורי. ומה זה על הורי? שאלתי אותו. על הורי, כך הסביר לי עומר, זה אדם שמחליט שהוא לא רוצה ילדים מתוך בחירה. זה בסדר, אמרתי, אבל למה בחרת לא לרצות שיהיו לך ילדים? זה כבר סיפור ארוך, הוא אמר, אבל בגדול זה כי אני לא אגואיסט. ואז הוא פרס בפניי את משנתו. להביא לעולם ילדים, הוא אמר לי, זה להיות אגואיסט. חשבת על זה פעם, אהרון? אתה מביא לעולם ילד כשאתה לא באמת יודע אם תצליח לתת לו חיים טובים. אז מה זה אם לא אגואיזם? חוץ מזה, כשאתה מביא לעולם ילד, אתה מייצר מכונה שעד שהיא תפסיק לעבוד, היא תשאיר מאחוריה בכדור הארץ 30 טון פסולת. וכמו שאתה יודע, אנחנו לא במצב מי יודע מה מבחינת ההתחממות הגלובלית, ומי שחושב על עצמו בלי להתחשב באקלים, הוא סופר אגואיסט. חוץ מזה, חיים, אהרון, רק פעם אחת. אז תן ליהנות. להביא ילדים זה כמו להכניס שותפים לעסק, ושותפים מכניסים רק אם לא מסתדרים לבד, ואני מסתדר יופי לבד, אז בשביל מה שותפים? כשאתה מביא ילדים לעולם, אתה לא יכול להיות ספונטני, אתה לא יכול יום אחד לארוז מזוודה ולנסוע לחול רק אם מתחשק לך. בסדר, אמרתי לו, אבל מה עם ציונות? אתה יודע מה בן גוריון אמר על אישה שיולדת פחות מ4 ילדים? שהיא מועלת בשליחות היהודית שלה. ואז עומר צחק לי בפנים. עד בן גוריון הגעת? בזמן בן גוריון, אהרון, המדינה הייתה זקוקה לילדים, לכן שרו שילדים זה שמחה, אבל היום המצב השתנה. היום המדינה בסכנה בגלל הילדים של דוד בן גוריון. היום אנחנו בצפיפות אוכלוסין נוראית, לכן מי שהיום רוצה לשמור על המדינה של בן גוריון, צריך לעשות בדיוק את ההפך ממה שהוא אמר אז. היום, לא להביא ילדים, זה נקרא לשמור על המדינה. בסדר, אמרתי לו, אבל אתה יודע מה יקרה אם החילונים יפסיקו ללדת ורק החרדים והדתיים ימשיכו? חשבת מה יקרה אז למדינה שאתה כל כך אוהב? אתה צודק, אמר לי עומר, אבל זה המצב. אני לא רוצה ילדים כי אני לא אגואיסט. חוץ מזה, גם באירופה זה המצב. כך לדוגמה אמר לי עומר את פינלנד. מדינת רווחה מספר 1 בעולם. המקום הכי טוב בעולם ללדת ילדים ולגדל אותם, ולמרות זאת הם לא נולדים. למה? כי אם פעם חשבו שמי שרוצה ליהנות לא יכול לעשות את זה בלי ילדים, היום בגלל שאנחנו רוצים ליהנות, אנחנו לא רוצים ילדים, ולי אהרון ממש טוב בחיים, אז בשביל מה ילדים? זו שאלה יפה, אמרתי לו. זה שיש אנשים שיותר מאושרים כשאין להם ילדים, זה בסדר גמור, זכותם להחליט מה עושה אותם מאושרים, אבל השאלה היא לא למה הם לא רוצים, למה התענוג השתנה, למה פעם אנשים לא היו מאושרים בלי ילדים, והיום הם מאושרים כי אין להם ילדים. נו, ולך יש תשובה, הוא שאל? בטח, אמרתי לו, זה כתוב בפרשת השבוע.
בפרשת וישלח, כשהתורה מתארת את המפגש בין יעקב ועשיו, היא מספרת על שיחה שהתפתחה ביניהם כשעשיו ראה את המשפחה של יעקב אבינו, שנאמר, וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר, מי אלה לך? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. וכאן עולה השאלה. מה, עשיו לא הבין של מי הילדים? חוץ מזה, למה יעקב עונה לו, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך? הוא לא יכול לענות בפשטות, אלה הילדים שנולדו לי כשהייתי בחרן? והתשובה פשוטה. בשאלה מי אלה לך, עשיו לא שואל של מי הילדים, הוא ידע של מי הם. הוא שואל מי אלה לך, בשביל מה אתה צריך כל כך הרבה ילדים? מה, 1.2 לא מספיק? מי אלה לך? למה האושר שלך תלוי בהם? ועל כך עונה לו יעקב, אשר חנן אלוהים את עבדיך. במשפט הזה יעקב מסביר לעשיו, למה ביהדות ילדים הם תמיד שמחה, לא רק כשהמדינה צריכה אותם. ביהדות ילדים הם שמחה, אומר לו יעקב, בגלל ההסתכלות השונה על שורש התענוג, על המניע שלו. בעולם המערבי, שם חיים הצאצאים של עשיו, התענוג מגיע בגלל מה שאנחנו מקבלים. וביהדות זה הפוך. היהדות מחנכת שהתענוג צריך להתבסס בעיקר על מה שאנחנו מעניקים. כשאדם נהנה ממה שהוא מקבל, הוא לא רוצה שותפים, כי אז הוא צריך לחלוק איתם את מה שהוא מקבל, ואז הוא מקבל פחות, ולכן הוא גם נהנה פחות. אבל כשאדם נהנה ממה שהוא נותן ומעניק, הוא לא נהנה אם אין לו שותפים, כי אין לו למי לחלק את מה שיש לו. אתה מבין, אומר, כשאדם נהנה מלקבל, ילדים הם אסון. אבל כשהוא לומד ליהנות מלתת, אין מתנה יותר גדולה מילדים, וזה גם כתוב בהמשך הפסוקים. כשיעקב מבקש לתת לעשיו מתנות, עשיו עונה לו, יש לי רב. וכשעשיו רוצה לתת ליעקב מתנות, יעקב עונה לו, יש לי כל. מי שיש לו הרבה, אין לו הכל. ומי שיש לו הכל, לא צריך הרבה. מי שיש לו רק הרבה, שואל מי אלה לך. ומי שיש לו הכל, עונה אשר חנן אלוהים את עבדיך. אלא שבשביל להיות מאלה שיש להם כל ולא רק הרבה, לא צריך את בן גוריון. בשביל זה צריך תנ"ך. למה? כי מי שהערכים שלו מעוצבים לפי הצרכים של החברה, הוא קודם כל לא עצמאי. ודבר שני, הערכים שלו נתונים לשינויים, ואז כשהמדינה צריכה ילדים הם שמחה, ושהיא כבר לא צריכה, הם אסון דמוגרפי. אז תגיד לי, אתה אומר, מי עצמאי יותר? מי שהחברה מכתיבה לו את הערכים, או מי שמכתיב את הערכים לחברה? ועוד נקודה לסיום, השבוע התפרסם באחד העיתונים מאמר תחת הכותרת, חילונים הפסיקו את ברית המילה, ובמאמר מתלונן הכותב על זה שחילונים ממשיכים לערוך בריתות לילדים שלהם. מה שהוא לא מבין זה שהמאמר שלו מיותר. למה? כי בשביל לעשות ברית מילה צריך ילדים, ובימינו ילדים הם זן נכחד. אז בשביל מה סתם לכתוב? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.